אני מהגברים האלה שאימא שלהם קלקלה אותם ברמה שבחיים לא עשו כלום. לא ניקו, לא עבדו, לא קנו, לא עשו שום דבר. מה תרצה, מה תרצה, מה תרצה, מה תרצה. אף פעם לא עשיתי שום דבר, לא עשיתי מכונת כביסה בחיים שלי, לא שותפתי כלים, לא עשיתי שום דבר, לא סידרתי את המיטה, לא עשיתי כלום. אני מהגברים האלה. אז בואו אני אגיד לכם משהו. כשאני פוגש אישה ואנחנו מתחילים לצאת, אז אני דבר ראשון מנסה להוכיח לה, באופן מודע או לא מודע, שהיא לא כדאי לבקש ממני כלום. אם אני הולך לסופר, אני לא מביא את הדברים הנכונים, ואם נותנים לי לנקות, אני שעה מנקה במטלית הלא נכונה, ולא קורה שום דבר. והיא מבינה שאני כל כך במסוגלות נמוכה, שעדיף שהיא תעשה את הכל לבד. אבל כל זה הוא שקר. אני פשוט לא רוצה לעשות כלום, כי ככה התרגלתי. כשנשים לקחו ממני את האהבה האנרגטית, אני עשיתי דברים. אני, אדם כמוה, אני עשה דברים חבל על הזמן. אני זוכר אחת שאמרה לי, לך תחפש את האוטו שלי בחנייה של 5,000 מכוניות. אני יודעת שזה אוטו קטן מסוג פיאט. לך תחפש אותו. הלכתי בשמש, צהריים נוראית, 40 מעלות, שעות, חיפשתי את האוטו שלה. למה? כי רציתי אותה. אז בואו, חברים, אני עשיתי מלא דברים עבור נשים שאי אפשר להאמין מה שעשיתי. אני, אדם שגדל בחינוך שלי, למה? כי רציתי ממנה משהו. אז לכן, כשאת הולכת אחורה אנרגטית, לא מתלונה, לא עובדת עם גברים, לא עובד. כשאת הולכת אחורה אנרגטית, והוא פתאום לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא מוכן לעשות הכל. אז אם אני עשיתי הכל, כולם מוכנים, כולם יכולים לעשות הכל. הם פשוט לא רוצים, הם פשוט עצלנים. אז כל מה שאת צריכה לעשות, זה ללכת אחורה, בלי פחד, ולקחת את האנרגיה של האהבה ממנו. זה הכל. פשוט מאוד שהוא מרגיש שהוא הולך לאבד אותך, שהוא לא מקבל, הוא הולך לאבד אותך, או בגדול, וגם בקטן, הוא לא מקבל ממך את האנרגיה. זאת, זה נגמר. פתאום תראי מה יוצא ממנו, איזה פעולות הוא מוכן לעשות בשבילך. אז את תפחדי ולכי אחורה.